הסרטון הבא הוא על תורי חזקות, הפעם נראה דוגמה לטור מוזז. התרגיל הוא נמצא את תחום ההתכנסות של הטור, n שווה 0 עד אינסוף, n ועוד 1 חלקי 2 ועוד 1, כל זה בחזקת 2, כפול x מינוס 3 בחזקת n. עכשיו ברגע שיש לי טור מוזז, אני לא בצורה של n x בחזקת n, אלא יש פה איזושהי הזזה, x מינוס a בחזקת n, אני עובר לטור סביב 0 על ידי הצבא, כן, אני אעשה במקרה של x מינוס a, t שווה x מינוס a, או במקרה הזה t שווה x מינוס 3. עכשיו, קיבלתי טור ב-t'ים, שהוא סביב 0, אני אבדוק לו את הרדיוס התכנסות, ואז יחזור ל-x. אז בואו נמצא את הרדיוס התכנסות, לטור מהצורה a n t בחזקת n יש לי שתי שיטות למצוא את הרדיוס, עם מבחן השורש או עם מבחן המנה, בגלל שיש פה מעריך, מבחן המנה יותר מתאים, זה המנה, צריך לבדוק את הגבול של שורש n a של a n. שימו לב, זה הרדיוס התכנסות של t כמובן, אנחנו כבר בטור חדש, אחרי זה נחזור ל-x. טוב, שאני אעשה 1 חלקי, זה כמו שזה נשמע, כן? 1 חלקי שורש n של היצור הזה. הכל פה חיובי, אז הערך מוחלט הולך לרדת. מבחינת, בגלל שיש כאן 1 חלקי ויש פה שבר, מה שיקרה, החלק הזה יעלה למונה, והחלק הזה יהיה במחנה, שניהם עם המעריך הזה, וסך הכל מעל כל זה שורש. הערך מוחלט הולך הביתה כי הכל חיובי. אוקיי, זה החוקי שברים וחוקים של ערך מוחלט. עכשיו, שורש n היא בשתי n, ה-n וה-n פה מתבטלים, כי זה, שורש n היא זה 1 חלקי n, 1 חלקי n כפול 2n זה 2. עכשיו יש לי מצב של דומיננטיות, אמנם זה אינסוף חלקי אינסוף, אבל יש פה דומיננטיות, שבעצם החלקים הדומיננטיים זה 2n כאן ו-n פה, במונה ובמחנה. ה-n וה-n מצטמצמים לנו, ושתיים בריבוע, הגבול של שתיים בריבוע זה שתיים בריבוע, שזה 4. יפה, אז הרדיוס התכנסות לפי T הוא 4, מה שזה אומר לי ש-T, התחום התכנסות לפי T זה T גדול ממינוס 4 קטן מ-4. קצוות אחרי זה צריך לבדוק, אבל זה נעשה רק אחרי שנחזור ל-X. אז לגבי התחום התכנסות, הרדיוס התכנסות שהוא 4, זה אומר ש-T הוא בין מינוס 4 ל-4, נחזור ל-X, אני מזכיר לכם ש-T זה X מינוס 3, זה אומר לי ש-X הוא בין מינוס 1 ל-7. פנטסטי. בין מינוס 1 ל-7, תורה של תורי חזקות אומרת שהטור מתכנס בהחלט. מחוץ למינוס 1 ו-7, הטור מתבדר. ובמינוס 1 ו-7 בקצוות, אני צריך לבדוק, וזה בדיוק מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני אתחיל עם הקצה הימני, עם X שווה 7. נציב פה, זה מה שצריך לעשות על ידי הצבה ובדיקה. נציב, זה מה שנקבל. טוב, יש כאן, אתם רואים, ה-4 בחזקת n בא לי להכניס אותו פנימה פה, כן? אז שזה, אני אצר, מעריך שהוא 2n, אני אעשה 2 בריבוע בחזקת n, שזה בעצם 2 בחזקת 2n, כדי שזה ייכנס עם הדבר הזה. עכשיו אני יכול, לפי חוקי חזקות, a בחזקת n כפול b בחזקת n, זה a כפול b בחזקת n, זאת אומרת, את ה-2 אני יכול להכניס ולהכפיל בשבר פה, שזה אומר להכפיל את המונה, זה אומר שיהיה לי פה 2 ועוד 2 חלקי 2 ועוד 1, כל זה בחזקת שתיהן. זה יכולתי כי היה לנו את אותו מעריך, פה ופה. ועכשיו יש לי הפתעה לגבי האיבר הכללי פה. אני שם לב, זה דומה נורא לאוילר, כי זה 1 בחזקת אינסוף. אוילר, זה יהיה בסוף E בחזקת A, בדרך כלל זה שונה מ-0, אלא אם כן זה יהיה במינוס אינסוף. לכן נראה לי שתנאי הכרחי לא יתקיים פה, אבל בואו נבדוק את זה. זה נראה כמו אוילר הדבר הזה. נסדר את זה כמו אוילר, ואז נראה באמת מה הגבול. אז בשביל לייצר את האחד של האוילר, אני אכתוב פה שתיהן ועוד אחד ועוד אחד, ואז השתיהן ועוד אחד והשתיהן ועוד אחד יצמצם לאחד, יישאר לי ועוד אחד חלקי שתיהן ועוד אחד. תראו שהדבר הזה, אתם מבינים שהוא, אתם רוצים, אני אכתוב לכם את זה. כאילו, לי עם אין שואף לאינסוף. שתיהן ועוד אחד, ככה אני מזהה את ה... מכנה במונה, זה נותן לי את האחד מפה. ואז יש לי ועוד אחד, כן? כי שתיים ועוד אחד ועוד אחד זה שתיים ועוד שתיים. וטוב, חזקת שתיים, אנחנו משאירים אותו. טוב, הקיצר קיבלנו את הדבר הזה. עכשיו, זה כבר ממש התבנית שלנו, כן? כאילו, אם היה כתוב פה A, אז התשובה כאן הייתה E בחזקת A. כתוב אחד, אז A זה אחד, אז E בחזקת אחד, אז... התשובה היא E.
העניין היחיד שאני עדיין לא יכול להשתמש בה, אלא עוד שנייה בנוסחה פה, זה שצריך להיות כתוב משה ומשה, שהוא שואף לאינסוף, פה ופה. עכשיו, הוא שואף לאינסוף, אבל כאן לא בדיוק כתוב שתיים ועוד אחד, כתוב שתיים. אז בואו נסדר, שיהיה כתוב שתיים ועוד אחד, נחלק בשתיים ועוד אחד, ונשאיר את השתיים במונה. זה כאילו, שמתי וחילקתי בשתיים ועוד אחד, אז לא שיניתי את התרגיל. עכשיו בדיוק יש לי את הצורה של משה ומשה, ושהוא שואף לאינסוף, אז אני בדיוק בתבנית של אוילר, אז הדבר הזה שואף לאי. זה לפי דומיננטיות, אמנם זה אינסוף חלקי אינסוף, אבל לפי דומיננטיות זה כמו שתיים חלקי שתיים. הגבול, שזה אומר שזה אחד, כי הדברים האלה מצטמצמים. סך הכל, הגבול שלנו הוא E, שזה לא אפס, אז יש לי E עמידה בתנאי הכרחי. אז בקצה E שווה 7, הטור שלי מתבדר. בוא נלך לקצה השני, זה עוד לא אומר ש... כן, זה שכאן זה מתבדר, ב-X שווה 7, זה עוד לא אומר שב-X מינוס 1 הוא מתבדר. בוא נבדוק את זה. אני אציב מינוס 1 כאן, נקבל את הדבר הזה. זה מאוד דומה למקודם, בואו עוד פעם נפתח את זה בצורה של מינוס 1 בחזקת N, ואת 4 בחזקת N נכתוב בתור 2 בחזקת 2N, כדי ששוב, אני יכול להכניס אותו פנימה. עכשיו אני יכול להכניס את ה-2 פה, בגלל שיש אותו מעריך פה ופה, אני יכול להכפיל אותו בשבר, שזה אומר במונה. אז קיבלנו את הדבר הזה. ושוב אני טוען שהעבר הכללי הזה לא שואף לאפס. איך אני אראה את זה? אני לא אסתכל בדיוק עליו, יש לי פה את המחליף סימן, אז נשים ערך מוחלט, נסתכל על הגבול של הערך מוחלט. או מה את נגיד בסוף מה זה אומר על הגבול המקורי. אז זה ערך מוחלט על כל העניין כאן, שזה בדיוק יהפוך את המחליף סימן המינוס 1 בחזקת N ל-1, וזה גם ככה חיובי, אז זה יישאר אותו דבר. שוב, יש לנו את העניין הזה עם האוילר, נכון? אז נכתוב את זה שוב בצורה 1 ועוד 1 חלקי 2 ועוד 1. נשתמש בנוסחה הזאת, אבל לא לפני שנסדר שמשה יהיה גם למעלה, ונחלק כדי לא לשנות את התרגיל, אבל זה ייתן לי את ה-E. זה, לפי דומיננטיות זה 2 חלקי 2, שזה אומר שזה 1. סך הכל הגבול של העניין הזה עם הערך מוחלט הוא E שהוא שונה מ-0, שזה אומר לי לא. למה זה אומר לי שלא? זאת אומרת, למה זה אומר לי שגם הגבול המקורי הוא שונה מאפס? כי יש לי את המשפט הזה מחדווה אחד, ש-AN בערך מוחלט, הגבול שלו שונה מאפס, אם ורק אם, זה לשני הכיוונים, הגבול של AN שונה מאפס. אז ראינו כבר שהערך מוחלט שונה מאפס, אז זה גם אומר לי שהגבול המקורי שונה מאפס, זה גורר לי את ה... הורס לי את התנאי הכרחי, ולכן הטור שלי מתבדר גם ב-X שווה מינוס 1. סך הכל הסיכום הוא, שהטור שלי מתכנס בהחלט בין מינוס 1 ל-7, בקצוות הוא מתבדר, ברור שגם מחוץ למינוס 1 ו-7 הוא מתבדר, לפי התורה, זה התחום התכנסות שלנו. ופה רבותיי, אנחנו מסיימים, שיהיה לכם הרבה, הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.